אילי. מה? חלק שתיים. שלום, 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 שלום. והיום אנחנו רצינו לצאת למיינינג. אנחנו רעבים לדיימונדס, חברים. אז גם עוד משהו שקודם יצאנו מיינינג, אבל הוא היה די כושל. אז החלטנו שלא לעלות. הוא יותר מדי כושל היו. לא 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 לי לא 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 לא, איזה יום יפה ללכת ביער. לא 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 לא. זה המיינינג הכי גרוע בעולם. הדבר היחיד הטוב שמצאנו, כאילו לא מצאנו אפילו דיימונד, לא מצאנו, כאילו תבינו את הרמה. אז אנחנו הפעם הולכים לעשות את זה במכרות זהב. אני לא יודע למה לא עשינו את זה מלכתחילה, אבל יאללה, או שאנחנו נמצא מהרה. ייי, אבל למכרות זהב. וואי. אוקיי, בינתיים אני אחכה שהאיירה מתחמם לי פה. אני מתחמם בפרס. כן, מתחמם, זהב, אני פה למטה נכנס אותו אחרי המיינינג. אוקיי. אוקיי. למה תמיד, שמעו, כל הזמן מתקשרים לילד הזה באמצע סרטון, אני באמת לא מבין מה. You should tell the parents what he heard it. Look at me, say, oh my god. הנה, שתבינו, מצאנו כולה רדסטון. אילי, אני חייב אוכל, אין לי. אז תצוד. כן, תאכל זומבים. אוי. יאללה, קדימה למערה הזאת. חברים, מצאנו מערה עכשיו, בדיוק עכשיו. היא לא נראה לי כל כך מערה, אבל בסדר. יאללה. וואו וואו וואו. מה, היינו פה? טייק שתיים. 2 hours later. מצד ימין שחרור. פתאום כזה, אני אומר לך כל שנייה מאיזה צד בא לך קריפר, ואז בא אליי קריפר מאחורה. זה כזה קריפר. ואז אני כזה... אוו מן. הכי חשוב לבוא לקטע שלה. נכון, אילי? את השם של הקריפר אוו מן? וואו, אימא לב. ספינר! ספינר! הנה, אמרתי לך. בוא ניקח איתנו בשר זומבי לדרך. אילי! שב שיבה! שבשידה פטריות ההזריה. אתם כזה שואלים את עצמכם, אריאל, מה שבשידה? אז בואו נענה לכם. אוקיי, שבשידה זה מתי שלא ידעתי לדבר בברווזית והייתי כועס, אז שבשידה הייתה הכללה שלי. היה קודם כל אמרה שבשידה. שבשידה! תחשבו, אתם שומעים? ברווז מתעצבן, הוא אומר לכם שבשיבה. מה אתם עושים? כנראה בורחים למאדים כי אתם שומעים ברווז מדבר. גם אפשרות. אתה מכוער. אני לא סובל אותך. אתה זוכר מקודם, מתי שרק התחלנו את העולם, לפני שהתחלנו את הסדרה הזאת. שלא רצינו להתחיל את הסדרה. לא ידענו שזה יעשית המטורף. אז אולי נלך למערה הזאת שמצאנו שם מיליון זומבים וסקלטונים? לא זוכר שהייתה אותו בכלל. רגע, אילי, חייב לחצוב עצים, שמע. הנה עץ. תודה, באת לי בדיוק בזמן. עצים, עצים. עצים מאולצים. עתים הם העבדים שלנו, אותם אנחנו מכריחים.
איך? אריק! למה? מה? בוא סתכל. אני מפחד. רגע, חכה. אל תביא אותי לטלפון. אל תבוא אליי. אוקיי, אני בא. שיקרנת אותי. אני אושי הפעלתי לפה. שבשיבה. שיש לנו טורצ'ים. שבשיבה. פרי. שלום. שבר. אל תעשה צעד אחד. עזרתי אותך. אה, סקלטון! כאילו, עכשיו אתה שם לב לב. אחרי... לא נגעת לך בעלות. אתה יודע? אפילו באקספי לא נגעתי לך, תביא עם כמה מחבד אני. ימי. לוט, לוט, לוט. ועכשיו לרגע של המיינינג. בואי, יש שם צ'ק. איך זה קרה בדיוק? חברים, אתם ראיתם? אני אשים ריפליי של זה. בואי שם צ'ק. לא! לא! אימפוסיבול. אני חושבת מתחת לאדמה. הפעם אל תלך בבקשה ללבה בזמן ש... לא אחי, נתקעתי באדמה, אתה תראה את זה בסרטון. אני ראיתי את זה. שמתי לך מהמים. וואלה. כן, מאוד עזר לי. לא, אתה יודע למה, זה כן עזר לך. אה, נכון, עלות שם. כי אם הייתי שם לך את המים, היית מאבד את כל הלוט שלך. בפעם הקודמת. בפעם הקודמת, כשניסינו לצלם את הסרטון, הוא נפל ללבה, ואיבד חצי מהלוט שלו. כן. תבינו. אה, כן, זה גם היה ב... אופה. ואני ציפיתי שיהיה פה לבה. אה, חושך. אני אוהב את השיר הזה כל כך. דיימונד! מצאת דיימונד? רגע, בוא נתחלק בו חצי חצי כמה כמה. לא, מה, אחי, דיימונד, בבקשה. מצאנו דימונד! בוא נמשיך, תביא את הדיימונד. לא, אין לי. אין לי מקום בזה. אין לי מקום גם ככה. אבל הדיימונד... אילי, תעשה את שיטת הדיימונד. וואי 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 וואי
זהו חברים, זהו חברים, זהו חברים, זהו היה סרטון הקאט והיפהפה שלנו. אנחנו נתראה בסרטון הבא. סרטון הבא, יאללה, ביי. אז זהו להכל חברים, תלחצו על הסאבסקרייב, יש לכם עוד כמה סרטונים מומלצים, וחמש לייקים, אם אנחנו מגיעים לחמש לייקים, אנחנו עושים את הפורטל של האנד, לא של האנד, אני מצטער, של הנזר, ביי.